מצבה הכלכלי הקשה של רשות השידור לא מנע ממנה לצאת בקמפיין חדש המתיימר למצב אותה כגוף המספק שידור ציבורי, מוביל, נבדל ומשפיע. על הקביעה כי הרשות מובילה, נבדלת ומשפיעה אפשר להתווכח, אך עם הכותרת שידור ציבורי פשוט לא ניתן להשלים. נהוג לסווג את שידורי התקשורת לשלושה מסחרי, כמו ערוץ 10 ו-2, ממלכתי וציבורי. בעולם מוסכם כי על שידור ציבורי לענות על שני תנאים בסיסיים. האחד, מימון על ידי הציבור, בדרך כלל על ידי אגרה, שמועברת ישירות לגוף המשדר, כך שהצופים מקבלים מעמד של בעלי מניות בערוץ. התנאי השני הוא מינוי של ועד ציבורי מקצועי ובלתי תלוי. בקיצור, דמוקרטיה במהותה ובמיטבה. ומה אצלנו? רשות השידור הישראלית על תחנותיה ברדיו ובטלוויזיה מנוהלת על ידי ועד ציבורי, שהוא ברובו מינויים מפלגתיים, ובעלי התפקידים הבכירים כמו המנכ״ל הם מינוי פוליטי. את האגרה אמנם אנחנו משלמים, אך לא לרשות השידור, אלא לקופת האוצר, שם מוחזק הכסף, ומועבר לרשות בהתאם להחלטות ולחצים פוליטיים. כל זאת מבלי להזכיר את הצנזורה הצבאית ואת המעמד אליו זוכה דובר צה"ל בתוך הרשות. רשות השידור נולדה מתוך צורך בתעמולה, זה קיים ב-DNA שלה עכשיו צריך להבין מה ההבדל בין שידור ממלכתי, כפי שרשות השידור מוגדרת בחוק, לבין שידור ציבורי שידור ממלכתי נועד לשרת את המלך ראש הממשלה, הנשיא, you name it שידור ציבורי נועד לשדר את הציבור ברשות השידור הממשלה בוחרת את המנהלים ואת מועצת המנהלים שמפקחת עליהם ולכן המנהלים עובדים בשבילה ולא בשביל הציבור אז בפעם הבאה שתשמעו או תראו את התשדיר של רשות השידור, זכרו. שידור ממלכתי מטעם, ובשום אופן לא שידור ציבורי.